לסיים את כולם. באמת? כן, מה לא? זה המריר שלנו. בדיוק ככה. תזהר רק לא ליפול. חרקירי. אחר כך בסוף. גם שומעים? גם שומעים, בטח שומעים. מה יש לך להגיד? יש מה להגיד. להגיד? מצוין. מה שיש לי להגיד, מעניין, חבר'ה נחמדים. כל הטיולים. חבל שנגמר. כן. חבל שנגמר, נהנינו, היה טוב, היו ריקודים, טברנות. יאסו. שנה טובה, הצלחה וברכה, כל טוב, היינו על הכיפאק, אחלה קבוצה. ודבר אחד אני רוצה להגיד לך, את, אמא שלו, כמו שמה אמא שלך? רחליקה, כפרה עלך. רשל, את יש לך ילדים סוכר, אחד כמו האמא. אלוהים שייתן לך הצלחה ברכה, עד 120, כל ילד מלמיליון יש לך, הרמנו. כל שנה שנהיה ביחד. כל שנה שנהיה ביחד, רחליקה, תנסי לבנטה, רחל! היידה, קדימה, הוא יש לו מה להגיד, Rajelika, sana herencia que estés, el Dios que te dé todo el bueno, ya te dio todo el bueno, hijos y hijas, sana herencia, Chag Sameach. ילדים כאלה, ואשרי ילדים שיש להם אימא כזאת. יישר כוח, תהיו בריאים, היה כיף איתכם. אנחנו מאחלים לך הרבה שנים כאלה עם הילדים החמודים. עשית שמח בכל מקום. תהיה בריאה, שיהיה לך שנה טובה. אני נהניתי לראות אותם ושמחתי מאוד להכיר אותם, באמת את אישה מדהימה, כיף לי לראות איתך, שיהיה לך עד 120, הרבה בריאות, שיהיה שנה טובה לכולנו. מה עם הבורקס של החג? תגידו לנו, אמא של מי אתם? אמא של אני שפשף? להורים של אני שפשף. זה כבר שפשפנו את זה. טלוויזיה, אחד שאומר את הסירים, שאני שפשף. לך יש מה להגיד? זה ההורים שלה. כן, הבת שלך אומרת שאני שפשף. לך יש מה להגיד? דווקא אוהבת אותה, כל פעם אני מודה לכולם, היה לי כיף, תודה לכם ילדים שלי טובים, שהבאתם אותי למקום שנולדתי, ליוון, בזכותכם, אתם עשיתם את זה, תודה רבה, תהיו בריאים עד 120. אמן. La pobreza zapateta, la que no la acepta.
היה אכבר אירוע, אני מסטול, סוף סוף אמא שלי בסדר, הכל 100%. היה אכבר אירוע מצוין, רקדנו כל האירוע. מצאתם שורשים של איזה אירוע? אני מסטול, האירוע שהיה של אמא. איזה אירוע, משהו. הם לא מבינים על מה מדובר פה. כאילו זה אירוע היה. נגמר האירוע. רחל חיפשה את התעלות של יוון, אנחנו עוד מחפשים אותם, לא יודעים את המנהרות. שכונת הפחים, וראינו בתים עם פחים, אז היא אמרה, אוי, הנה, זה הבית. זה הבית. והיא סיפרה שהיא הנכדה של הרוצח, של הבית הלבן. הבית הלבן. מה יש לך להגיד? יש לי להגיד שאני נהניתי עם האחים שלי. גם אנחנו נהנינו איתך. היה כיף. ואני מצלמת אתה הכל בסדר שמה? יש לי מה להגיד. האוכל על הפנים. זה לא טוב ככה. אם עושים סרט כמו שרים, עושים אוכל כמו שרים. הוא מסכן, תראו לו כלדת, הוא לא אכל כלום. אין דבר זה. אני כל הדברים אומר. נהניתי מאוד, באמת. רק על האוכל הוא יודע לכיסא, לא, זה מסוכן. לעצור, יראה בעד הפן שם. כן. יעקב! זה של מדעון השני. מה? משהו לאכול? זה מה שאני אוכל כל הטיול, זה אתם רואים? כן, באמת. כל הטיול אני אוכל. אנחנו רואים בקלדת באמת, מסכן. הבריאות. תאכל משהו שלא... זה של בשבילה. היא אוהבת אותי. גם אני אוהבת אותה. למה שהיא לא תאהב אותה? את אישה מקסימה. תגידו לי איך זה יהיה. זה סוד. אבל ינקי, לא הקלטתי את מה שהקלטת, זה היה יפה. גברת, באמת, מה זה פה? אשקלונה? גברת! זה יניב, זה מרעב. יניב זה מרעב מה שהוא עושה. הוא לא אוכל, הוא רעב, מסכן. הוא מרעב ככה. מה נשאר? רק 7? אין מה לשאול, שאני לי הכל. חיים, שזיף חיים! חיים! זיף! חיים! זיף! היית רק כמה קילו הביתה. מה קרה, מורדו? זה וואלה, מאיפה הוצאת את זה, מורדו? מאיפה הוצאת את זה? נאבדתי התחתונים, עצרתי את כל האוטו ללכת לחפש את התחתונים. זה 3 ימים, לשימוש יומיים פגדוקת היה לי. השתמשתי 3 ימים עם פגדוקת.